רוצה. בסדר, זה מה שהיא רוצה. זה מה שהיא חושבת שהיא רוצה. אוקיי. לדוגמה, יש לו ביטחון עצמי, אני רוצה את הביטחון העצמי שלו. אני רוצה להיות הוא בביטחון העצמי שלו. נכון, אני כאילו, אני רוצה אותו... את התכונות שלו עבורי. אני חושבת שאם אני אהיה איתו, אז יספק לי ביטחון, אבל למה בעצם? אותם. נגיד שאת רואה מישהו עם כסף, את רוצה אותו, כי את רוצה להרגיש שהכסף שלך. נכון. זה בסוף אותו דבר. אני רוצה... תכונות אישיות, זה... לא אותו דבר. זה לא עובד בדיוק ככה, זה הקטע שזה אשליה. כי בסוף זה צריך להיות שלך. כי בסוף זה צריך להיות שלך. לא, זה יכול לעזור, אבל זה לא... זה... רגע, אז מה את לוקחת מזה? רגע, אז מה את לוקחת מזה, בעצם? שאני יכולה... קודם כל, זה עוזר לי להתבונן במה חסר לי. ומה אני חושבת שחסר? זה כמו מראה, שכאילו המציאות, את רואה זה חסר לך, זה חסר, שאני אגיד לך, אומרים לך, מה את רוצה, זאת מה חסר לך. נכון, ושאני יכולה או לוותר על זה. זה גם עוזר לי להתבונן במה חסר לי. וזה מאוד קשה, או פשוט למצוא פתרון. או למצוא את זה בתוכי, או אפילו באופן חלקי. או באופן חלקי. נכון. אני חושבת שאני כאן ניגונים, לטוסטוס. אולי. לביטחון. אולי. אולי. מה אתה רצית להגיד? מה רצית להגיד שאמרתי? שבמקום למצוא בתוכך, אתה יכול גם למצוא אלטרנטיבות שהן דומות. תראה, יש טריק. יש מישהו שיש בתוכו הכל. אתה יודע מי זה? אלוהים. אם תהיה אלוהים, יש בתוכך הכל. איך תהיה אלוהים? יש ספר, להיות אלוהים. טוב, מה אתה רצית להגיד? מה זה להיות אלוהים? הכוונה היא שתצליח לגלות את כל היכולות שבתוכך, ואז תוכל לתמרן איך שאתה רוצה. זה הכוונה. מה אתה רוצה להגיד? שמעתי פה, אתה אומר את זה, ממה שהיא רוצה להיות כמו הבן זוג שלו. כן. אני שאני כאילו שאומר לי חבר... ואני אסביר לו אותך. שנייה, אני לא רציתי להיות אם. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. לא רציתי להיות אי. לא הלכתי איתה בגלל שהיא מצחיקה. לא יודע, זה יהיה רצית את הדבר. אבל אז כאילו בדיוק שלהם. מה, מישהי כאילו מסיימת. שהייתי איתה לי טוב. אני אתן לך דוגמה. אגב, אני לא יכול להגיד זה בגלל שהיא הייתה יפה, או בגלל שהייתה לי סקס טוב איתה. אם תיקח כל פרט, הוא כלום. רגע, בוא ניתן דוגמה. נגיד שאתה מכיר בחורה יפה, תקשיב. והיא אומרת, אני רציתי להיות הוא. אתה אומר, הייתי בחורה יפה, מה רציתי להיות היא? אבל אתה הולך רק על פרט אחד. שוב, כן, רגע, בוא ניתן לך דוגמה. אני יפה, או היא חכמה, או שיש לה כסף. בוא ניתן לך דוגמה. כל מכלול ביחד, אתם קוראים משהו אחד, הרס את הבחורה. תקשיב, זה לא משנה, זה לא מדויק. לא, באמת. תקשיב, רגע, בוא נתסכם את זה. זה לא רק אני רוצה להיות הוא, למה שאני אהיה הוא? הכוונה היא, הוא, כשאני, כשהיא בקשר איתו, יש בתוכה דברים שהיא רוצה שיהיו אצלה. דוגמה, אתה עם הבחורה, וכשאתה עם הבחורה אתה מרגיש שאתה שווה יותר, ואתה רוצה את השווה יותר הזה. זה מה שאתה רוצה, זה לא משנה, היא יכול להיות שהיא חושבת שהיא לא שווה בכלל. אבל כשאתה איתה, צריך לחדד את זה, כי זה לא מה אתה רוצה להיות הוא. יכול להיות שהוא בכלל אין לו ביטחון עצמי, אבל כשאת איתו את מרגישה ביטחון עצמי, ואת לא רוצה להיות הוא בכלל אין לו ביטחון עצמי. אתה אומר שאם לה, כשאת יהיה ביטחון עצמי... את רוצה את הביטחון עצמי שיש לך? לא, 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 לא לשאוף ממנו. ואם הביטחון עצמי, זוק אותו, תגיד שפה, אני כבר אוכל יותר, אני לא רוצה. תקשיב, אני עכשיו מדבר, אני מסביר. זה לא רוצה לשאוף ממנו, זה רוצה לשאוף מהקשר איתו. זה לא קשור לי ממנו. כשאת איתו בקשר, זה נותן לך משהו שאת רוצה. זהו. יכול להיות שאפילו לא עונה לך. אנשים הולכים לכותל המערבי, אף פעם לא עונה להם. שמים פתקים וזה, אבל זה נותן להם משהו. זה נותן להם משהו למרות שזה לא עונה להם. הם שואבים מכל האזור. לא, אבל הקיר לא נתן לו כלום. אבל הוא לקח מזה משהו. זאת אומרת, זה נתן לו חוויה. נכון, כי זה נתן לו חוויה. נתן לו חוויה. נתן לו חוויה. נכון, אבל בן זוג שעובד מולך, היא אומרת, נגיד, שיש לו ביטחון. לא, אני רציתי לחדד, לא, אני רציתי לחדד שגם אם אין לו ביטחון עצמי, אבל אם לה יש יותר ביטחון עצמי, כשהיא איתו, אז היא רוצה להיות איתו, בשביל לקבל את הביטחון עצמי, שהוא נותן לה, אבל זה לא הוא נותן לה, זה שאת מקבלת כשאת איתו. מבינה את הדיוק. או שאת חושבת שיש לך... יכול להיות שהוא בן אדם עצוב, אבל כשהוא איתך, הוא גורם לך להרגיש שמחה. את רוצה, את דואגת בסוף האינטרס שלך, אוקיי, את קמה בבוקר, את רוצה להיות שמחה, את אומרת, הוא גרם לי שמחה, אני רוצה להיות איתו. זהו, למה? כי אני רוצה להיות שמחה. זה כל הסיפור. ואם תהיה שמחה, יכול להיות שלא תרצי להיות איתו, או שתרצי להיות איתו מסיבה אחרת. זה משהו אחר, קצת ממה שדיברנו עכשיו. זה גם נכון. זה אותו דבר בדיוק, זה אותו דבר בדיוק. יש, בוא נסכם את כל המהלך, אני אסכם בפשיטות. אתה רוצה משהו? תבדוק. למה אתה רוצה אותו? עכשיו, בכל דבר יש יתרונות וחסרונות. ת
תבדוק למה אני רוצה אותו, ועכשיו מה היא שאלה? היא אמרה, כן, אבל יש לו גם חסרונות. תשובה, נכון, יש לו גם חסרונות גם יתרונות, ולכן או שתוותר על היתרונות, או שתמצא את היתרונות מתוכך. או שתעשה מינונים באופן יחסי מצדי בתוכי, ולכן אני פחות צריך אותו, וכו' וכו'. וסיימנו את הקטע הזה. אתה רוצה להגיד על זה משהו? אני רוצה להגיד שיכול להיות שהוא לא אדם שמח, אבל אני מקווה את מינוסים. הנה, קחי לדוגמה אותו. בוא נגיד לדבר עליו. הוא לא מוכן להודות שהוא בן אדם שמח. גם אני חושב שהוא לא בן אדם שמח. סתם. אבל אולי באמת אני חושב את זה. אבל הוא לא יודע שהוא בן אדם שמח. אבל בחורות שיוצאות איתו, חובות סוג של שמחה. סוג של שקט. עכשיו, האם יש לו שקט? הוא אומר, אני בכלל אין לי שקט, אני בכלל רובוט. נכון? גם נכון. אוקיי. אבל הבחורות שיוצאות איתו, מה? מה זה אומר רובוט? אבא, הכוונה, אני שלב. אני שלב, אני זורם עם הכל כמו מכונה. לא משנה, זה שיחה אחרת. אבל הרעיון הוא, הרעיון הוא שלא משנה, שכשהבחורה איתו, היא חווה משהו מסוים. זה לא דווקא שהוא, הוא יכול להגיד, אני בכלל לא מבין למה היא חווה את זה. אבל היא חווה את זה והיא רוצה אותו, כי זה מה שהיא חווה כשהיא איתו. אתה רוצה להגיד לי שאין לו מודעות עצמית, על מה הוא מעביר לאנשים? הוא בן אדם עם המון מודעות עצמית. סתם, אני לא רוצה לפתח שיחה, אני רק נתתי כדוגמה, כרעיון. אני קראתי את הספר, וזה שימודות עצמי. אני רוצה לתת לך דוגמה, אני רוצה לתת לך. נגיד שהוא בן אדם רגוע מטבעו. מטבעו רגוע. נגיד שהוא רגוע מטבעו. עכשיו, בן אדם לחוץ, בחורה לחוצה פוגשת אותו, ואיך שאיתו נרגעת. עכשיו, האם הוא בן אדם רגוע? לא, זה מטבעו הוא ככה. זה לא שהוא עשה עבודת מודעות וזה. הוא מטבעו, הוא נולד רגוע. יכול להיות, לא משהו. הוא תרגל, הוא עשה יוגה וזה. אבל נניח שהוא רגוע מטבעו, אבל היא רוצה אותו לא בגלל שהוא רגוע, בגלל שהוא משדר לה שהוא רגוע, יכול להיות שהוא גם לא רגוע, בסדר? אבל הוא משדר לה שהוא רגוע, ואז זה מרגיע אותה, ואז היא רוצה את הרוגע שהיא מקבלת כשהיא איתו. אבל בטוח יש לה מודעות למה שהוא משדר. נכון, למה שהיא מקבלת ממנו. אפשר לומר גם שבדרך כלל הבן אדם רואה את מה שהוא רוצה לראות, שזה גם לא בהכרח בבן אדם רואה בכלל. הבן אדם רואה את מה שהוא רוצה לראות. כן, נניח. אם זה היה נכון, אנשים לא היו סובלים אף פעם. למה הם סובלים? כי הם רואים את מה שהם לא רוצים לראות. לא רוצה... אדם רואה לפי הסרט. אני יודע, רוצים מה שהוא רוצה לראות. זה נכון, זה נכון, זה נכון. אם אתה נמצא בזה תחילות... שאתה רוצה לראות עברות, ואיך שנגמר עברות, פתאום אתה רואה דברים שקודם לא רצית לראות אותם. השלט את עצמך. רצית להאמין שזה וזה וזה. נגיד לדוגמה, נגיד זוג מכירים, ואז הם מתגרשים אחרי החתונה, אבל לא ראית את זה לפני? לא, לפני כן, כל כך רציתי להתחתן שראיתי רק את זה. עכשיו כבר אני לא רוצה להתחתן, כבר התחתנתי, עכשיו אני רואה את שאר הדברים. לא, גם קודם ראית, רק הדחקת. אמרת, לא רוצה לראות, כי זה נותן לי יותר תועלת לא לראות. שאלתי זה הבן אדם שהוא עכשיו רוצה משהו, הוא לוקח את הרצון שלו ומשקף את זה החוצה ורוצה את הדבר הזה, זה כאילו זה לא קשור לבן אדם ההוא בכלל בשום צורה בסוף. אפשר להגיד, אפשר להגיד שזה נכון. תגיד את זה עם רובוט. לא שאני אם אתה יודע את זה. אמרת אתה יוצא עם רובוט? אמרתי שאם אתה לא יודע, כאילו מה שהוא אמר שאתה כאילו שהוא משקיף על מישהו אחר וכאילו שאתה רואה את זה באדם אחר, אז ברגע האדם אחר לא קיים, כאילו מי הוא? ואז אתה יוצא עם רובוט, זה מה שאתה... אתה יוצא עם חומר. אז אני אגלה לך סוד. אז אני אגלה לך סוד. אני אגלה לך סוד, זה לא אתה יוצא עם רובוט, זה רובוט יוצא עם רובוט. לא, זה שני רובוטים יוצאים ביחד. אבל לפי מה שהוא אומר, זה בסופו של דבר, אתה יכול למצוא את זה בתוך עצמך, כי אתה רוצה את ההשתקפות שלך עם מישהו אחר, נכון? בסופו של דבר זה השתקפות. בסופו של דבר, אם יהיה לך טוב, אתה תחשוב שהעולם טוב. כן.